שלום לכולם. ממנו צריך להיזהר. באמת, עד כדי כך? כן, ממנו צריך להיזהר. כך אמר חסיד עשיר לרב הגר, האדמו"ר מוויז'ניץ, לפני שנים רבות. הרב האדמו"ר מוויז'ניץ שמע ממנו סיפור אישי מדהים ומצמרר. הוא התארח אצלו לשבת בפלורידה, והוא מספר לו במשך השבת, האדמו"ר מספר למארח, החסיד העשיר, ששבוע הבא הוא מתכונן לנסוע לניו יורק, לברוקלין, ולהיכנס ליחידות אל הרבי מלובביץ'. ואז אומר לו, המארח ממנו צריך להיזהר. הרבי לך, למה אתה אומר את זה? מה קרה? לא משנה. לא, למה? הוא ניסה להתחמק, אבל הרבי לחץ עליו, תגיד לי מה היה, למה אתה אומר כאלה דברים? ואז הוא מספר לו כך, לפני שנים רבות, השם ישמור על אף אחד, קיבלתי התקף לב, והייתי מאושפז בבית רפואה, רחוק מביתי כשעתיים. הייתי מאושפז שם כמה שבועות, ואחות בבית החולים, אחות איטלקיה, נוצריה, שמה עליי עין, התחילה להתקרב אליי ולטפל בי במסירות, במסירות יוצאת מן הכלל, וככה מעשה שטן נוצר בינינו קשר. וככה ירדתי ונפלתי לשאול תחתית. עד כדי כך שהחלטנו להיות ואני בשבוע הבא משתחרר. אני אברח איתה בשבוע הבא אחרי שבת, אנחנו נברח, ניסע לאיזה מקום רחוק, וחס וחלילה השם ישמור אני אתנצר, אני אקח אותה לאישה. למרות שאני נשוי ויש לי אישה וילדים. ככה נכנס לי מחשבת שטות, רוח שטות בראש. והנה, יום שישי אחרי הצהריים, קוראים לי לעמדת הקבלה ברמקול, מה זה וזה, יש לך טלפון מניו יורק. לי? טלפון מניו יורק? מי מתקשר אליי מניו יורק? הרמתי את הטלפון, הלו, אני מדבר עם זה וזה, כן? כאן מדבר הרב חדקוב, המזכיר של הרבי מלובביץ'. הרבי אמר שתיקח עכשיו מונית ותחזור הביתה. אמרתי, סליחה, אני צריך להיות כאן בבית הרפואה עד יום שלישי הבא. לא, תיקח מונית ותחזור הביתה. אבל אני לא אספיק, אני חלל שבת, אני לא אספיק להגיע לפני הדלקת נרות. ואז אני שומע את המזכיר של הרבי אומר לי בתוקף, אברך, אל תתחכם עם הרבי מלובביץ'. תיזהר, הרבי אמר, תעשה עכשיו. אני לא חסיד שלו, למה הוא מתערב לי בחיים? אבל הוא אמר לי את זה בכזה תוקף, הוא אמר לו, אני מחכה, הרבי מחכה על הקו, לשמוע שלקחת את הדברים שלך, וברחת מבית הרפואה, ולקחת מונית. נא לאשר את זה עכשיו. לא הייתה לי ברירה, לקחתי את החפצים שלי, נעלמתי מבית החולים, לא אמרתי לאף אחד כלום, ירדתי למטה, תפסתי מונית וחזרתי הביתה ממש לפני הדלקת נרות. הרבי מלובביץ' פשוט הציל את החיים שלי, שאני לא אתנצר חס ושלום, והציל את השלום בית שלי, את אשתי, שלא תהיה עגונה, והילדים שלו, שהילדים שלו יהיו מסכנים. החזיר אותי לשפיות הדעת, ואני עומד נדהם. איך הוא יושב במרחק אלפי קילומטרים בחדרו הקטן ב-770 770 איסטרן פארקווי, הוא צופה על כל העולם, הוא רואה יהודי בפלורידה שהוא לא חסיד שלו, חסיד של חסידות אחרת, והרבי דואג גם לו שלא יידח מהיהדות, שלא ייפול.
הרב חדקו במשך שעות איתר אותו ואומר לו, תדע לך, אל תתחכם. לכן אני אומר לך, כבוד הרבי, ממנו צריכים להיזהר. אתה נכנס אליו ליחידות, תדע, הוא מסתכל עליך בעיניים הבהירות והחודרות שלו, הוא יודע בדיוק מי אתה ומה המחשבות שלך. זה הרבי מלובביץ'. מה זה קשור לפרשת השבוע, פרשת מטות? אנחנו קוראים גם כן את הסיום לאחר פרשת בלק ופנחס, פרשת מטות. עם ישראל יוצא למלחמה נגד מדיין, שהבנות שלו החטיאו את בחורי ישראל והשאירו אותם בחיים, ומשה כועס עליהם. ויאמר אליהם משה, אחייתם כל נקבה, הן הן היו לבני ישראל מדבר בלעם, למסור מעל בהשם, הדבר פאור, ותהיה מגפה בעדת השם. הם גרמו למגפה, ולכן אסור לעבור לסדר היום. צריך לטפל בהם ולמחוק אותם. העם המואבי ניצל, כך אומרים חז"ל, מה שמביא את זה, בזכות רות המואבייה, שעתידה לצאת ממואב. אז כרגע המואבים ניצלו, והמדיינים שילמו את המחיר. זה הקשר לפרשת השבוע, פרשת מטות. יהיה רצון שנזכה לחודש טוב, השבת היא שבת מברכים, אנחנו מסיימים מטות מסעי, שבת חזק, שיבוא לנו חודש טוב, חודש של מלחמה, גאולה וישועה. שבת שלום ובשורות טובות. אמן.